מי שרוצה יכול להביא מתוכו מה הוא ראה או רואה, מהי החוויה, לא מה הוא חווה, מהי החוויה. חשתי איזשהו ציר כזה ששום דבר לא נוגע בו, הוא פשוט מין ציר כזה שנמצא בצורה מאוד יציבה. יופי. והציר הזה בחוויה שלך, האם הוא שונה מעצמך? עצמך פה זה... לא. עזבי את התיאוריה. תבדקי בתוכך. אם את יכולה ברגע לזהות את הציר הזה. עכשיו. אוקיי. בלי לזוז. כמו רק תסתכלי לתוך התחושה של היציבות הזאת או הציר הזה. עכשיו. תראי אם את יכולה לזהות את זה. אפילו לרגע. אוקיי. ואת מי את חשה? את עצמך. את חווה את זה כחוויה שזה? את... יש חוויה אחרת מעצמך? תחושי את הציר, תראי אם את יכולה, אם זה גלוי. יכול להיות שזה, זה יכול להיות מוסתר. זה כמו להסתכל פנימה, עם העיניים, רק לא עם העיניים הפיזיות, ולראות את היציבות הזאת. לחוש אותה. תשתפי כשאת חשה, במידה ואת חשה. ורק אם את חשה את זה.
אם תתארי את התחושה, למרות שאי אפשר באמת לתאר אותה, רק הצבעות לתחושה. איך תתארי אותה לילד? שמבין. כמו מה זה מרגיש? האם זה באמת חיבור או רק יש תחושה של זה? האם באמת קורית התחברות? זה דבר שצריך לחקור אותו. מה את חשה? אני חשה שהיום יש הרבה יותר בתקופה האחרונה. לא, עכשיו מה את חשה? יש הרגשה של הנוכחות שלי. אוקיי. אז הנוכחות הזאת זה משהו זר לך או זה את? האם זה עצמך או זה מדמיינת את זה? חושבת כמחשבה שזה לא עצמך? וברגע שאת חושבת שזה עצמך, איפה המחשבה הזאת מופיעה? בתוך מי? בתוך הנוכחות הזאת. מי זאת הנוכחות הזאת? האם זה משהו שונה ממך? החוויה. את השאלה? אתה בדקת את השאלה? מה היא הייתה? כי אני שכחתי, אני אפילו לא זכרתי לבדוק את זה. המחשבה אתה צריך, גם אתה שכחת. קשה לי לנסח. לא, דווקא היא הייתה שם. מה קשה לנסח? חוויה ישירה אל מול חוויה שהיא תלוית מחשבות. כן. מתווכת מחשבות. כן. מה ההבדל בין החוויה הישירה של השקט לבין המחשבה על השקט? אוקיי. מה חווית? הייתה חוויה ישירה של שקט, והייתה גם, והיה גם דיווח על החוויה, שהיא כבר לא היה שקט, אלא היה רעש בתוך השקט. אוקיי. אז אפילו התיאור, ההצבעה, חוויה ישירה של השקט, היא רק מצביעה. זה כאילו, הרי השקט זה כל כך, זה אומר אין, זה הכי, זה שזור בכל, זה כל כך אינטימי וקרוב, יותר מקרוב, אז בגלל זה מצביע על חוויה ישירה. רק נעזוב את הישירה, זה רק שקט, ושקט
זו חוויה. זאת הייתה החוויה? או זה עכשיו החוויה? אז מה התשובה לשאלה? מה... שזאת חוויה, פשוט אין לזה תשובה. זה, ברגע שמתעלם אותה, זה כבר לא התשובה. זאת אומרת, זה כבר לא זה. רק השאלה הייתה, האם החוויה, השקט כחוויה, רק היא החוויה של מחשבה? או מה ההבדל בין? מה ההבדל בין המחשבה לשקט? זו חוויה הישירה. תבין, השאלה בעצם הייתה, מי מדווח על, על החוויה של השקט? השקט? לא. אז מי? מחשבה. זה רק מחשבה. מצאת בכלל את המדווח אי פעם? חיפשת? שווה לחפש. זה נראה שכאילו כש... כשאני חווה את השקט, אז כן, מחשבות כאלה ככה נראות בבירור ועוברות מול. אוקיי. כמו גם המחפש. בגלל זה יש, יש הצבעה או אמרה, you are what you're looking for. בעצם, אתה בעצם מה שהמחשבה מחפשת. רק אתה כבר זה, והמחשבה מחפשת. עכשיו, התעתוע הזה שהיא מחפשת את זה. במקום להתיר את עצמה, ואז היא נחה לתוך זה. כי כל עוד יש תחושה שהיא מחפשת, היא חייבת להתיר את עצמה מהאשליה הזאת, שהיא ישות נפרדת, שמחפשת. את זה יש לה להתיר. את מה שהיא מחפשת, היא לא יכולה לדעת, היא יכולה רק לנוח, להתמוסס לתוך מי שאתה, שזה כבר זה. וההרגל הוא שפשוט המחשבה היא רק תופסת אובייקטים. אז כל מה שהיא יכולה, היא אומרת לדעת, זה אובייקט, אז באופן אוטומטי היא הופכת את השקט לאובייקט. שעכשיו היא הולכת להשיג, conquer, לכבוש, וזה לעולם לא יכול לקרות. ואז בעצם יכולה להיות ההבנה שבעצם אם היא רוצה להשיג, יש לה להתיר את עצמה מהאשליה הזאת, להתעורר מהאשליה שהיא יצרה. היא לא תשיג לעולם את השקט, את הדממה. וזה מה שיכול לבלבל את התודעה, כי בעצם היא אומרת, רגע, אני רוצה לבוא, אני רוצה לחוות, מה, אני, מה הולכת לצאת? אני לא מקבל פה כלום? לא שווה, הולך. לכן, החיפוש לתוך עצמך הוא מנוגד לכל מה שאנחנו קוראים תנועת החיים, באופן מלא. כי הכל בתנועה של החיים זה מה אני אשיג, מה יצא לי מזה, מה אני ארוויח, מה אני לא יאבד. זה בדיוק הפוך. לשתק, כי בהתחלה כשכבר היה שקט פתאום מישהו התעטש, התגובה שלי הייתה בלי מחשבה, בלי שום דבר, לבריאות בפנים, אמרתי ישר, מישהו התעטש
כשהייתי במדיטציה. התגובה שלי הייתה על הבורא. ככה אמרתי. ומיד תפסתי את עצמי חושבת למה בעצם זאת הייתה התגובה. אם זה היה אוטומטי, אם זה היה הרגל, אם זה היה תוצאה של חינוך. זאת אומרת, אני כאילו יצאתי למקום אחר, ולקח לי זמן לחזור. אתה עכשיו במשהו ענית לי שזה כל כך מנוגד לתנועה של החיים. אבל זאת הייתה תגובה של עדיין של התנועה בחוף. ואיפה המחשבה הזאת והדיבור הפנימי קרה? זה מה ששאלתי את עצמי. איפה? זה קרה במחשבה. לא, זה היה מחשבה. זה היה מישהו ששאל את השאלה. שזה מחשבה. כן, או שזה מישהו צופה. אבל הוא לא שואל. אוקיי, אז איפה המחשבה, ואחרי זה שאר המחשבות שהופיעו, בתוך מי הם הופיעו? אני? עצמי. אם תלכי לחוויה בזיכרון אפילו, עכשיו אפילו, את לא צריכה, כן, בדיוק ככה, בלי לזוז, הרי יש משהו שרואה מאחוריה, מאחורה, נכון? כן, okay, למשל. הוא שקט, נכון? מי זה? עצמי. לא, אל תעני מזיכרון. תבדקי מה התחושה. מה התחושה? התחושה היא שמישהו רואה את זה ושואל את השאלה. אוקיי. לא. בכל זאת. מה התחושה עכשיו? בלי לזוז. לא, בלי לזוז, בבקשה. מה התחושה? כלום. אוקיי. בסדר, נהדר. בלי לזוז, תישארי רגע עם הכלום הזה, תסתכלי פנימה לתוך הכלום הזה, מה את חשה? כלום. אוקיי. ותתארי עוד קצת את הכלום. לבן. אוקיי, זה מחשבה. מה עוד את חשה? לא צבע. פנימה יותר, כמו בתוכו, מאחורי הראש, בחלל, סביב הראש, ובתוכו, מה את חשה? את לא יכולה לבטל את החוויה. מה את חשה? אני לא תבוא. או בכל זאת? ספיצ'ה. עדיין. תיארת משהו. יש לך הרי... את מספיק יצירתית במחשבה לתאר מה התחושה. הכי קרוב, אם תכווני אותי לתחושה. האמת שלא נוח לי. למי? לגוף כרגע. אוקיי, בואי נעזוב רגע את הגוף. אני לא יושב את הגוף. אוקיי, יופי, תשארי. עכשיו את תשומת לב, כמו תני לה... ליפול אחורה, פנימה לתוכו, לתוך עצמך. מה את חושבת? בלי לחפש תשובה. תחושי. ומשם תני לה תשובה לעלות. שום רצון. אוקיי. זה אומר אין תנועה. מה עוד? יופי. שאני לא רוצה להבין כלום. שזה אצלי נבין. אוקיי, בואי. התחושה נעימה או לא נעימה? Mm-hmm.
לא מוגדר. זה הגדרה. אוקיי. מישהו עוד רוצה לשתף? סוג של תחושה שלי של מלאות, שפע. את ראית עכשיו מה, כאילו בלבועת. בשלב מסוים, כשאמרת לפתוח עיניים, ניסיתי לפתוח, ולא מצאתי חזרה, קשה לי שיהיה עיניים פתוחות. בשלב מסוים, יש לי כאילו גלים בגוף. כאילו שלא יצא מאוד, אבל אני בושה, זה לא מקור. כמה באזור הזה. זה רק אנרגיה, תנועה של אנרגיה. יופי. אז בעצם חשת את השקט, וכשחשת את השקט איבדת את עצמך, או היית שקט? אוקיי, יופי. ניאו, מה? אני חוויתי שלווה. היא עכשיו אפילו את יכולה לזהות את זה. תשארי רגע עם העיניים כוחה. עם כובע שלווה. משהו שקט, נכון? הוא נמצא, באופן מיידי זה נמצא. השלווה הזאת שונה מעצמך? לא, אני שונה.